הנה, אז אנחנו נמצאות פה עם רכזות מורות בשפה, ואנחנו עוסקים בנושא מעגל הדאגה למעגל ההשפעה, וערכנו, אמרנו שלום, ועכשיו אנחנו ממשיכים. אני פשוט להקלטה שמה את זה, כדי שזה יהיה ברור מה אנחנו עושים פה. אז כשאנחנו מתייחסים לחרדה, מה שקורה בזמן החרדה, בעצם המגדלה מצטמצמת, היא מצמצמת את כל האזור של תהליך עיבוד, קלט עיבוד פלט, ואז באופן אוטומטי תהליך רכישת השפה נפגע בצורה מיידית. ילדי סדרות נחקרו, היה לנו מספיק זמן לראות את... רבקה, סליחה שאני מפריעה, את יכולה להגיד מילה על המגדלה? כן, אני אתייחס עוד שנייה, בסדר, כי אני מתנצלת על איכות החשיבה, אז אני שוכחת לחזור כן, לעיקר. סליחה. אז תזכרי שאת רוצה משהו על המגדלה. אה, אה, ילדי סדרות, היה לנו פשוט זמן שיכולנו לערוך מחקר ממש אורך, לראות מה היה כשהם היו בגן, מה קרה כשהם בבית ספר, ומה קרה לאחר סיום הלימודים. יש היום ילדים, כבר אנשים בני 22, 23, שהם נולדו לתקופת, הם ממש התחילו את הצבע האדום בסדרות. ואז ראינו תוצאות ממש ממש מדויקות, מפתיעות ומדויקות. שאני חשבתי, אני יצאתי מנקודת הנחה, שאיזה חלק הכי ייפגע בשפה, לדעתכם, איזה חלק הוא יהיה הכי קשה גם ברכישת הקריאה וגם בשפה? מה אתם חושבים? באמת השליפה. השליפה, מה עוד אתם חושבים? מה אתה אומר, דוד? העושר השפה, זאת אומרת, אוצר מילים. אוצר גם. מילים. אוקיי, יש אני כאן... חושבת שהרגש, קודם כל הרגש. סליחה? מה שמך? לינדה. לינדה, נעים מאוד. בואי, היי רבקה, נעים מאוד, את מכירה אותי מחופית. אז עוד יותר נעים מאוד. אה, עכשיו לינדה יקרה, אנחנו רוצים לראות את פנייך, אז בואי. למה הדלקתי? מה, אתם לא רואים? רואים, אנחנו משתדלים לראות את הגבות. חצי פרצוף. רואים את המצח, את צריכה סליחה. להוריד את זה קצת. רגע, אוקיי, עכשיו יותר טוב? תוותר לה, איזה סיפור. אוקיי. וגם אורלי בחור יקרה, צבעים האפלה לאורה. אז אנחנו נסתכל, כמו שאמר דוד, הוא אמר אוצר מילים, ענת אמרה שליפה, מה עוד יכול להיות שיכולת הדיבור בכלל, יכולת הבאה. זאת אומרת שיש הרבה יותר הימנעות, הרבה יותר סגירות, הרבה יותר ככה דברים שמונעים מהם בכלל לדבר את הדברים. הפניות גם, הפניות ללמידה ובכלל להבעה הוא נפגע. יש כאן מישהו מהעוטף או שכולכם מהשטח? יש לי 4 ילדים שגרים בשדרות, ויש לי 9 נכדים שגרים בשדרות, וגם 10 בדרך. איזה שנה הם? הם כבר 15 שנה שם. אוקיי. אז זה נקודה... כרגע הם גרים בירוחם. אוקיי, אז קודם כל, כל מה שאמרתם הוא נכון, וכפי שפתחתי בהתחלה, החלק של השליפה הוא החלק שנפגע הכי חזק בחלק של השפה. ואני אתייחס רגע למגדלה, ואז אני אסביר למה הוא כל כך חשוב, דווקא ברכישת השפה, ואיך הוא משפיע בצורה מאוד קריטית. המגדלה זה בעצם, הרי כל המוח שלנו הוא סינפסות. מה זה סינפסות? נדמיין מערכת כבישים, אוקיי? יש לנו מערכת כבישים, שהיא מערכת כבישים, בואו נקווה שלכולם יש תשתיות מסועפות, ועם יכולת לייצר כמה שיותר סינפסות יותר ויותר, ושמתחברות יותר ויותר, והמערכת הכבישים הזאת היא בנויה על תשתית. התשתית קשורה לשני דברים. אחד, ליכולות של האדם, מה הנתונים שלו, שזה אתם אומרים ילד עם הפרעת קשב לדוגמה, זה קצת מפריע לי מורן שאת זזה, אולי תתמקדי במקום אחד בבקשה, תודה. יש לנו, וואו, אני עם ההפרעות תחושה שלי, אז כל דבר שזז אני מרגישה חובה רורה. תל איכות החשיבה. מה אני אמרתי לכם? על התשתית. לילד עם הפרעת קשב. אז ילד עם הפרעת, בדיוק. אז ילד עם הפרעת קשב, אנחנו נראה
שהקושי שלו, למשל, התשתית שלו, בחלק שקשור לקשיבות, מה נפגע? החלק של קשיבות, של התשתית של קשיבות נפגע, ולכן מה עושים? לוקחים ריטלין או רספידל או כל כדור אחר, ואז אתם אומרים, איזה ילד פלאים, מה קרה? התשתית שקשורה לקשיבות התארגנה. עכשיו יש לנו תשתית שקשורה למערכת רגשית. התשתית שקשורה למערכת רגשית היא אמיגדלה, והיא יושבת בדיוק באזור הפרונטלי, באזור השפה. היא יושבת מעל הסינפסות. עכשיו, כשהיא ננעלת, הרי כשאדם בחרדה ובסטרס, אמיגדלה היא המערכת הרגשית, היא אחראית על החלקים הרגשיים, ואז היא ננעלת בגלל תחושת החרדה, לחץ, מתח, כל האזור של הסינפסות שקשורות לתהליכים שפתיים, מה קורה להם? נפגעות. נסגרות. אני לא יכולה לפתח שם מערכת כבישים. אם כשעכשיו יש חסימה ביד מרדכי, אז אני לא יכולה לנסוע מהאזור הזה, אני חייבת למצוא כביש עוקף. אז מה עושים בעצם בתהליכים תהליכים מודעים של אנשים עם טראומה וחרדה? אנחנו עובדים איתם על כביש עוקף מים. אנחנו בעצם מייצרים, וזה מה שנעשה היום. המתודה הזאת באה ואומרת, חברים, יש חרדה, יש לחץ, נכון, האתגר הוא גדול, אבל אנחנו נבנה כביש עוקף מים. וכביש עוקף מים זה אומר שבעצם המגדלה כרגע ננעלה, ואני לא יכול לייצר שם כביש, אבל לייצר כביש חדש מכיוון אחר, ואז לאט לאט המגדלה תשתחרר, ואז אני ארגיע. וזה יסביר לכם למה כשתלמיד בחרדה, או הוא אומר אני מפחד מהמבחן, או אני נלחץ, אני לא אלחם איתו בחרדה שלו. תגיד לו, אתה יודע מה, נכון, באמת, זה לא נעים, זה קשוח, זה באמת קשה, אתה צודק, אתה צודק. גם אם בן הזוג או הילד שלכם או כל אחד אחר, שלום, זה לא איתן בטוח, אבל בטח שם אחר. רק תגידי לנו את שמך. את במיוט. אז בסופו של... שלום, שלום, אני מצטערת, פשוט רק נכנסתי הביתה מהעבודה, זה לקחתי מהעבודה, אני ליאנה, אני משנה, כבר משנה. אני ליאנה פתלח ליאנה. ליאנה, לא משנה. אני כבר משנה. לא יכולה, זה בזום הזה. אוקיי. אז בסופו של דבר, ברגע שאנחנו מבינים שאנחנו יכולים לייצר כביש עוקף מיינד אחד, 2, לתת מקום לחרדה או לכל רגע שמגיע, ודרכו אנחנו עוברים אותו, ואז אנחנו משחררים, יש לנו יכולת שליטה על המקומות האלה. ולמה זה חשוב לכם, כאנשים שמלמדים שפה, כמובילים את התחום השפתי, היכולת שלכם לדעת ולהבין את זה, היא תעזור לכם להתמודד עכשיו עם התלמידים שמגיעים עם אתגרים מאוד מאוד גדולים. אני לא יודעת כל אחד פה מאזור מגורים בטח אחר, או שכולכם מאשדוד, לא עניתם לי. מהאזור. אנחנו מאשדוד. מאשקלון. אוקיי, באזור. אז כולכם מתמודדים עם אותם מצבים, גם אשקלון. לנו עם הטילים. כן, באמת חטפה לא פחות מהעוטף. וגם לתלמידים שם מורכב ביותר, ולכן היכולת שלנו להבין איך אנחנו מייצרים למידה בתוך התהליך הזה. זה לא המפגש, אם תרצו זה מפגש אחר. אני רק אגיד לכם בסוגריים, כל שיעור שלכם, כל מפגש עם התלמידים, תתחילו בחימום, כמו שנעשה עכשיו, זה פותח זה משחרר את המגדלה, זה לא מאפשר לה להינעל, גם אם היא נעולה, יקרה תהליך רגשי, עוקף מיינד, שיגרום לתלמידים להיות איתכם יותר שותפים. כל מה שאומרים לכם תמיד, להתחבר למה שהתלמידים אוהבים, מה שהם רוצים, מה שמתאים להם, זה לא קלישאה, יש בזה אמת. התלמידים כשהם קוראים סיפור שהוא בא מעולמה, מי שאוהב סופר וומן או סופרמן, שלום לדורית, כל אחד בפני עצמו, ברגע שהוא מתחבר למשהו מתוך עולמו, קורה במוח תהליך שבו הילד משתחרר,
והוא לא ננעל על אותו רגש שכרגע נוכח בתוך המקום הרגשי שלו. אז אחרי שנעמנו את הלמה, אנחנו יכולים לצאת לדרך, והבנו את ההקשר בתוך הקונטקסט שאתם נמצאים בו מבחינת התפקיד שלכם. אני רוצה להתחיל איתכם במשחק, קצת תחזרו לילדות, ותוכלו לפתוח מיקרופונים חופשי. אנחנו נשחק את זה בצורה, אתם רואים מסך מלא? נראה שהצלחתי. כן, יופי. אז תכינו לכם כדורים קטנים, כל אחד ייקח לו חתיכת נייר, אוקיי? תכינו לכם כדור. יש לנו כדור? יופי. אז אני אזרוק את הכדור למי שנמצא, כל הכבוד, איזה כיף שיש לי כאלה חברים טובים פה בזום, שמשתפי פעולה. לי אני מאוד מאוד אשמח שתהיי איתנו ופחות בטלפון, זה יכבד אותנו מאוד. אני אזרוק את הכדור למי שלידי, ואז... אני איתכם, זה משהו שהוא שנייה חשוב, אני לא הייתי, אני לא מזלזלת או משהו, אבל זה משהו שהוא חשוב, אם לא הייתי. אנחנו נזרוק את הכדור, כל אחד יזרוק למי שלידו, אנחנו נעשה סבב שכולם משתתפים בו, כל מי שעם עצמה, ואתם תבחרו מספר, אני אפתח את הקלף, ופשוט תתייחסו לקלף. אני רוצה רגע שנכניס את עצמנו, אתם תתייחסו לקלף מאיזה נקודת מבט שעולה לכם, ממש אסוציאציה, ככה, איך שזה עולה לי. לא לחשוב יותר מדי, וכדי שנוכל לעשות את זה, אז אני רוצה שכולכם פשוט תשבו על הכיסא בנוח, מי שבמיטה אפילו תתפרקד, אני מרשה ככה לשחרר, להניח רגליים על הרצפה, תרגישו שכאילו הרצפה שואבת אתכם למטה, ויש לכם שורשים שמצמיחים ממש עמוקים, עמוקים עד התהום, שהם פותחים את כל המנהרות, ואת כל החטופים חוזרים הביתה, ממש שורשים עמוקים, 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 אנחנו מקורקעים על הרצפה חזק, ומי שיכולה אפילו תעצום עיניים. בואו נרגיש רגע את הראש מתרוקן ממחשבות, הכל שקט. אנחנו יורדים לצוואר, אנחנו אומרים לו, תודה שאתה מחזיק את הראש שלי, אני תמיד יכולה לעשות את מה שאני עושה בעבודתי. ואז אנחנו יורדים לכתפיים, אנחנו מרגישים איך שהן טיפה משתחררות מכל המסע הכבד שאנחנו לוקחים בתקופה האחרונה, ויורדים לבטן, הבטן ממש, אולי עגולה, אולי מלאה, אולי התכווצה, ואנחנו אומרים לה תודה זה שהיא מכילה אותנו כאן, ויורדים לרגליים, וממש תעשו אותם קצת טיפה, תתנו להם רוך ותחושת נינוחות, אנחנו כאן מוגנים ויציבים באנרגיה שלנו. ואז נפקח את העיניים לאט לאט, אנחנו כאן ביחד במפגש שלנו, ואנחנו מייצרים מרחב שבו אנחנו יכולים לנוע ממרחב הדאגה למרחב ההשפעה, ונמצאים בתוך החימום. אז עכשיו אני זורקת את הכדור למי שלידי, ענת, תעשי אותו, תבחרי איזה מספר את רוצה. אני בוחרת מספר 12. 12, אוקיי. ענת, אני מצייר את הפחד. מה עולה לך? מה אני מציירת? אם אני מציירת את הפחד? מציירת, לוקחת צבע שחור, ומציירת ציור שחור שחור שבאמצע שלו
יש עיגול לבן, ששם אני מוסיפה קצת לבן בצהבהב, וזה האור שאני יודעת שהוא נמצא בתוך כל החושך. וואו, מדהים. זאת אומרת שגם כשאת מציירת הפחד, נמצא שם איזושהי נקודה טוב. כן. תודה, ענת, תודה על השיתוף וההדהוד. ותבחרי למי את זורקת את הכדור. קדימה. אני זורקת את הכדור לדוד. כן, שלום. קדימה, דוד. ואיזה מספר אתה, דוד? מספר 7. 7, 7 מעל הטבע. אוקיי. אני רוצה להחזיק ביד של קי. לא, חייב להתייחס לקי. אני רוצה להחזיק ביד של, כן. או של אשתי, כמובן, אוקיי. היא יקרה. היקרה. אמא, אוקיי. ומה כשאתה חווה את התחושה הזאת, מה קורה לך? קורא לי שאנחנו מחזקים אחד את השני. מחזקים אחד את השני. אוקיי, דוד הביא חוזק. תודה, דוד. ותבחר למי אתה זורק את הכדור שלך. ללינדה, ללינדה, אוקיי. לינדה תפס? תפסתי. אוקיי, קדימה. איזה מספר? אני אבחר במספר 13. 13. אוקיי. וואו. חושבים על כך שמחשבה היא כמו מישהו שדופק בנו. לא ניתן לגרש מחשבות, אבל אפשר לבחור לא לשתף איתן פעולה. תתייחסי לזה בדרכך שלך, ואפשר גם לתמונה, מה שעולה לך. וואו, קשוח. נתחיל מזה שיש מחשבות שאני לא משתפת, פשוט כדי לא להכאיב או להדאיג את הצד השני. וכשאני מדברת על צד שני, אני מדברת על הבת שלי, על המשפחה, שמאוד יקרים לי, שאני יודעת שברגע שאני, איך הבת שלי אומרת תמיד, אמא, את כל כך חזקה. אני תמיד אומרת לה, הכרית שלי יודעת כמה אני חזקה. לא, יש הרבה מחשבות והסיבה העיקרית היא שפשוט כדי לא להדאיג את מי שאני אמורה, הקרוב, האנשים הקרובים אליי, לשתף. אז זאת הסיבה ואז אני נשארת חנוכה עם זה לבד, וזה קשה, זה לא פשוט. ממש לא. ולכן אני ככה מושכת את עצמי, מרימה את עצמי, אוספת את עצמי, וממשיכה הלאה. אז כן, אז אני חיה עם זה, ליד זה. אין מה לעשות. אני לא שומעת אותך, רבקה. עם זה, ליד זה, וגם אני שומעת את השאלה שעולה, איך אנחנו בעצם מתמודדים עם זה, עם הלבד, זאת אומרת, עם הבחירה הזאת של את מי לשתף, את מי לא לשתף, מה נכון ואיך לעשות את זה. זאת שאלה גדולה, ועצם זה שהיא כבר בהירה לך, את תמצאי אליה את התשובה הנכונה, את הכוונה הנכונה. תקשיבי, תודה לאל, אני צולחת את זה, 61 שנה אני כן מצליחה, זה לא... ותודה לאל, אני קמה כל בוקר, ואני אומרת תודה לאל על מה שיש לי, ושלא יהיה יותר גרוע, ואני קמה עם חיוך, הכל טוב. מתמודדים, זה הכוחות שלנו, זה החוסן שלנו. כן, גם כשזה לא קל, אבל עדיין. אז אם תבחרי למי את זורקת את כדורך. אני לא שומעת אותך. למי את זורקת את הכדור? אני רואה פה רק 3, רגע, אני אפתח את הגלריה. אוקיי, אני אזרוק איזה שם יפה, כמו הנכדה שלי, לי סול. סול. תודה, כן. אני בוחרת בכרטיס 2. יש לנו משפחה זהה. נכון, יש לנו שם משפחה משותף. לא, אני גם לא שומעת אותך. לא שמעתי כלום. אני אומרת שהאחות של סבתי קראו לה סול. באמת? גם אני.
כן. אוקיי, כרטיס 2, שני. אוקיי, קדימה. אני רוצה להסתתר מאחורי המסכה הזאת. כי או לא כי? האמת שאני לא רוצה להסתתר, לא רואה את עצמי מסתתרת. אין, לא רואה את עצמי מסתתרת. אני זו מי שאני, לטוב ולרע. זאת אומרת שזה משהו שמבחינתך, אה, דרך ההתמודדות שלך, איך היית משיימת אותה? אה, אני מתמודדת, אני די, אני מאוד מאוד, אם יש לי איזשהו עניין, אני לא מטייחת, אני כאילו עושה, נשמע, מטפלת. הבנתי. זאת אומרת, בדרך ההתמודדות שלי אני גם ישירה. כן, כן. לא בהכל, כן, צריך להיות, ואני אדם מאוד ריאלי, אז אני לא לוקחת את עצמי למקומות ש... אם אני צריכה להתמודד עם משהו, אז אני מתמודדת איתו. אין לי צורך להסתתר. אוקיי. תודה. איך קוראים לך? לי סול ביחד? לא, זה שני שמות, זה לי. אני יותר זה משתמשת לי. אוקיי. אז לי, תבחרי למי את זורקת את הכדור שלך. רגע, כן, אני גם. למורנוש. כן, מורן. מורן, קדימה. מורן. כן. מספר הדקה. אני אבחר ב3. הנה הכדור הגיע אליי. תשמע, כאלה אני אוהבת. אה? כן, אני מתפללת, כן. האמת, אני קצת מוצפת מהעבודה, אז כאילו הדבר הראשון שקופץ לי זה אני מתפללת שנחזור לשגרה, שיעלו אותי מהמקלט. אני מרגישה אני את רוב השעות שלי מבלה במהלך היום במקלט, ואני מרגישה שאם בהתחלה כשחזרנו לסוג של שגרה, בין אם זה גם היה משולב קפסולות וזה, אני מרגישה שהעבודה הצילה אותי. כי בהתחלה, כשכל הבלגן הזה התחיל והייתי שקועה בחדשות, זה עשה לי רע ממש, ואז כשהעבודה התחילה להעסיק אותי, אז הרגשתי שזה עוזר לי לצאת מזה. אז אני מתפללת שנחזור לשגרה, שאני אחזור לכיתה רגילה, ולא לאווירה הזאת של השגרת חירום הזאת, לא לאווירה הזו של להיות במקלט עם הילדים, זה לא טוב לאף אחד. שנחזור למצב, אני לא אגיד כקדמותו, שיהיה מצב יותר טוב ממה שהיה, שבאמת בוקר אחד נקום כבר למציאות חדשה, של באמת שנרגיש בטוחים. תפילה, מה שאת אומרת זו תפילה בפני עצמה, ואתם יודעים, אני חושבת שאנחנו צריכים להתחיל לדייק את הדבר הזה של לחזור, כי אנחנו אף פעם לא נחזור. עברנו טראומה, והשביעי לעשירי היה טראומה, ואחר כך משם אנחנו בעצם התחלנו איזשהו תהליך של עיכול, ואנחנו עוד נעכל. ולכן אנחנו לא נחזור, אבל אנחנו, ברגע שהמצב יהיה בטוח ובאמת נרגיש בטוחים ומוגנים בארצנו, אנחנו נבין, אנחנו נייצר איזושהי, מאמינה, נייצר איזושהי שגרה בריאה ומיטיבה לאחר החוויה שחווינו. זאת אומרת, זה לא יהיה לחזור, אלא זה יהיה לאחר. כי יש משמעות מאוד מאוד גדולה לחוויה שחווינו. את כל אחד מאיתנו, אפילו את האדם הכי רחוק, שישב בראש העין בביתו וצפה במסכים, ולא היה לו שום קשר למסיבה, ושום קשר לאנשי העוטף. פגשתי גם אנשים כאלה, ואין להם שום קשר לאסון שקרה, עדיין הוא חווה איזושהי חוויה, חוויית תמונות, חוויית קולקטיבית של המדינה כולה, ולכן כל אחד ברמת פגיעות או ברמת חשיפה שהוא נמצא, חווה איזושהי חוויה. ולכן המושג חזרה, א', הוא מאתגר מאוד את הנפש. אתם יודעים למה? כי הוא מציב לרף שהוא לא נכון לה. אני לא יכול לבוא ולמחוק ולהגיד לא, אז תתנהגי כמו שהיית לפני השביעי לעשירי. למה את לא בתפוקה כמו קודם? נו, למה לא הגשת את כל הציונים, את כל הטבלאות אקסל, תדעו כבר מי בשפה יודע הכל? חברים, יש לכל מאורע השפעה,
ואי אפשר להתעלם מההשפעה שלו. וככל אם את מדברת על דיוק, את משתמשת בפועל חווה. אני חושבת שאנחנו עדיין חווים כל יום מחדש, כל יום. זה מצב שהוא לא, כאילו, שגרה תהיה לנו, אבל אחרת, שונה. אנחנו נחזור, לא נחזור, זאת אומרת, אנחנו ניצור שגרה, כי אנחנו עדיין חיים את זה כל יום, כל שעה, כל דקה. אני התכוונתי חווה לאירוע הספציפי הטראומטי הראשון. אנחנו לא שומעים אותך, את מדברת... לא שומעים אותך, רבקה. אולי אני אסתכל פה משהו ברמקול. אתם לא מצליחים לשמוע? אולי עכשיו. אני אתקרב טיפה לא, אני רואה שאני על 100%. עכשיו שומעים יותר טוב? כן. יופי. אז אני פשוט אתקרב למסך. אתם צודקים, ולגמרי, ההתייחסות שלי היא רק למאורע הספציפי, כי מאוד חשוב לתת לו את המקום. ומשם זה כבר ההמשך שאנחנו חווים כל יום מחדש, כמו שלינדה אמרה, ובכלל אנחנו בתוך שגרת חירום מאוד מאוד מורכבת, כל אחד במקום שהוא נמצא, מי שמפונה, מי שנמצא בביתו, מי שהוא בביתו ללא ממ"ד, מי שהמשפחה שלו מגיבים בצורות כאלה ואחרות, כל אחד חווה את זה שונה, אפילו השווים, לא בטוח שהיה להם, הרבה מהם לא היה להם אפילו לאן לשוב ולמי לשוב. המורכבויות הן כל כך מורכבויות דקות ועדינות ובאמת לא פשוטות, ועם זאת, אנחנו כנראה מוצאים איזשהו יכולות לנוע ולהמשיך את החיים, ואת זה אנחנו עמלים לזהות מצד אחד, מצד שני אנחנו מחזיקים את שני המאזניים, את זה, מצד שני אני יודעת שמשרד החינוך גם נושף בעורף עם הישגים ודברים, ולא לא תמיד מבינים את הצרכים, והקול שלכם הוא קול מאוד מאוד חשוב לעניין הזה של הקצב, הקצב של איך אני עושה את זה, כי יש השפעה על הנפש ואנחנו לא יכולים לבוא ולהתעלם ממנה, ולכן הישג של ילד בתקופה הזאת לבין הישגים בתקופה שהוא לא חווה את התשתית של טראומה וחרדה וחוסר יציבות, הם הישגים שונים, בעצם היותם, לא בגלל, יגידו לכם לא, אז תלמדי יותר טוב, אז תתני יותר, לא, זה תשתית מוחית, אני אומרת לכם חד וחלק, מחקרית מוחית, זה תשתית למידה שונה, כמו שאמרתי לכם קודם, אנחנו קודם כל מתייחסים לחלקים האורגניזם, לאורגנים של הבן אדם, אנחנו אחר כך מתייחסים לחלקים שקשורים לקשירויות שלו, למשהו, איזה תורשה וסביבה הוא נמצא, ואז אנחנו מתייחסים לתהליך למידה. זה חלק שלישי. אי אפשר להתעלם מהתשתיות, ועכשיו אנחנו בשלבי תשתיות מורכבות, איך שאומרים. אוקיי, יש לי שאלה. כן, רק אני אגיד שלא זרקת את הכדור, למי לזרוק את הכדור, מורן, אז תחליטי. כן. אני יכולה לשאול את זה גם אחר כך, כדי שלא לקטוע את רצף הכדורים. איזה מעט. תודה. אז אני זורקת את הכדור לאיילה. למי לא שומעת, מורן? איילה. איילה, קדימה, איילה, את איתנו? כן. יופי. 5. קדימה. אוקיי, וואו, בייסיקלי. בזמן טוב, האזעקות לא... אותנו איפה את גרה, איילה? אני גרה בגן יבנה. אני קצת חברתית, אבל לא מהאזעקות. מרגישה בטוחה, במיוחד כי רוב האזעקות, אני לא זוכרת מתי הייתי בחוץ, ממש. כשהייתה אזעקה תמיד אני במקום מוגן, זאת אומרת לא יצאתי גם בתקופה הזאת מהבית כמעט. אז כשאני בבית, ורוב הזמן זה היה בבית, אז אני ממש, הלב שלי רגוע, אני רגועה, דואגת למי שלא נמצא, למי שנמצא בחוץ במיוחד,
אבל כן, כל מה שקרה אה, גרם לי לחרדות, והנושא הממ"ד, החדר המוגן, נהיה מאוד משמעותי. אני חושבת לכולם, כי בתקופה הזאת, במשך, אני חושבת חודשיים, לא פתחתי, אני גר בבית פרטי, לא פתחתי חלונות, הדלתות תמיד נעולות, הייתה ממש חרדה מאוד גדולה. פחות מהאזעקות בתקופה הבאה, במה שקרה. תודה איילה, תודה על השיתוף. כן, זה כזאת מורכב, וזה באמת תהליך של הבנה איך מתמודדים עם הדבר הזה, איך אנחנו מניעים את האנרגיה מתוך המקום הזה של החרדה, למקום של יותר שליטה ויכולת, אפילו לא הייתי אומרת שליטה, יכולת התמודדות. תודה על השיתוף. איילה, למי את בוחרת לזרוק את הכדור? לשרית. לשרית, קדימה, שרית. יאללה. אם אפשר להגיד הערה סליחה שאני, אבל אני חושב שהאזעקה הראשונה ב6:30 בשמחת תורה הייתה טראומטית ביותר בשבילי, ובגלל שהיו אצלי משפחה אחת משדרות עם תינוק בן 3 חודשים ושני ילדים קצת יותר גדולים, והם לא שמעו את האזעקה, זאת אומרת אני התעוררתי ראשון מהאזעקה, הלכתי להעיר אותם, קפצתי אליהם, והם לא מיד כל כך התעוררו, ובגלל הדבר הזה, זאת אומרת, הרמתי את התינוק, להרים אותו לתוך הממ"ד, וניעפתי אותם, אמרתי קומו מהר, וזה, ואנחנו היינו בפיג'מות, היה עוד קיץ, היה עוד חם, וזה היה ממש מבחינתי מאוד, נחרט לי בזיכרון בצורה מאוד חזקה. מאוד כן. חזקה, במיוחד שהיו לי עוד שלושה זוגות בשדרות, והבת שלי כשגרה בעפולה הלכה לעשות את החג אצל אחותה, והיא הייתה גם בשדרות עם הילדים. אז עד שהם לא הגיעו אליי למחרת בשיירה עם נשק שלוף, אז כשהם הגיעו סוף סוף בכיתי, ממש בכיתי. תודה דוד, תודה על השיתוף הכנה שלך. כן, זה בהחלט מורכב, היה פה שתי אלמנטים, גם של אחריות וגם של ההבנה של איך אנחנו צולחים את זה, וחוסר הידיעה בהחלט מתורגם להכל טראומה. ועצם זה שאתה חוזר על הסיפור הזה כמה וכמה פעמים, ומשחזר ככל שתספר את הסיפור ממקום, מנרטיב, אני לא אעשה לך פה טיפול, אבל אני רק אגיד לך את זה במשפט, כדי שתיקח את זה להמשך הדרך שלך. ככל שאתה מספר את הסיפור זה טוב, 1. 2, ככל שתספר את הסיפור מנקודת מבט, מנרטיב של עוצמה. עליתי למעלה, הורדתי את הילד, נכנסתי לממ"ד, סגרתי את הדלת, דאגתי שכל הילדים האחרים יהיו. אני לא יודעת אם הרמת טלפון או לא, כי אתה לא מרים בשבת, אבל אולי התקשרת, ואז בדקת מה קורה עם האחרים. עצם הפעולות שעשית כדי להגן על עצמך ועל משפחתך, הם הנרטיב של הסיפור. וככל שהנרטיב יהיה זה שתספר דרכו את הסיפור, ככה תחושת העוצמה והשליטה תחזור אליך, וירד רמת החרדה והחוסר אונים. אז תודה רבה על השיתוף שלך, וסתם עם תלמידים, תמיד תעשו את זה. תמיד שאתם מספרים חוויות, משתפים, לחזור לנרטיב של העוצמה, של מה הילדים, איך הילדים הגיבו. תמיד אתה הגנת על עצמך, הנה תראה איך אתה דאגת לעצמך, כל הכבוד, דאגת למשפחה. לא משנה, תמצאו איזה נקודת מבט אחת של עוצמה מהסיפור שהם סיפרו, ולכן הסיפור, הטראומה תתחיל להישכתב מחדש. קדימה שרית, איזה מספר?
יאללה, 8. 8, אוקיי, קדימה. או, כשאני לבד בבית ואף אחד לא נמצא, אני חושבת על. וואו, על המון דברים. אז ככה, קודם כל, אם אני ממש ממש לבד, אז אני חושבת קודם כל על הילדים שלי. נגיד אם אני בבית עכשיו לבד, במיוחד בתקופה הזאת, אז הבת שלי במילואים, ואני כל הזמן חושבת, אוקיי, מה היא עושה עכשיו? כי במשמרת של 12 שעות היא טכנאית מטוסים בתל נוף ועובדת סביב השעון, אז כל פעם אני חושבת, טוב, היא ישנה, לא ישנה, הייתה פעילות, לא הייתה פעילות, לפי זה שאם היא ישנה או לא ישנה, אני יודעת אם הייתה פעילות ומה מצבנו ומה המצב, אם יצאו מטוסים, לא יצאו מטוסים, אני גם מתחילה לתכנן, אוקיי, אז מה הולך להיות לנו למחרת, כן יהיה משהו, לא יהיה משהו. אני חושבת הרבה על ההורים שלי. שוב, ההורים שלנו לא נעשים צעירים, חושבת עליהם הרבה, איך הם מרגישים, מה שלומם, והאמת היא שאני ככה, כשאני לבד, אני לא יודעת אם זה בדיוק קשור למחשבות, אבל אחד הדברים שאני ככה מפליגה, זה הרבה הרבה מוזיקה. אני אוהבת המון מוזיקה, אני שומעת מוזיקה. המוזיקה מצליחה לך את הלופים? מה זה? המוזיקה מצליחה להשתיק את הלופ, את המחשבות שהן יכולות להיות טורדניות? מאוד, אני מסוגלת לשים מוזיקה וגם לרקוד, כן, אני אוהבת. אני כאילו מתחברת לעצמי ולא מעניין אותי כלום, שרה, רוקדת, כן, עושה מה שאני אוהבת. וואו, תקשיבי, זה מדיטציה בפני עצמה, מה שאת אומרת, תעשי אותה כמה שיותר פעמים, אפילו ביום, אפילו פעמיים ביום, זה רווח אדיר לנפש, זה ניקוי מדהים לנפש, כי הרוב הפעמים, וואי, בסוף אני לא אספיק את המתודה, מרוב שיש לי מה להגיד לכם על כל מה שאתם מעלות פה, אבל זה לא פחות חשוב. פעם שאלתם את עצמכם איך הנפש מורכבת, ממה היא עשויה, האם זה מוח, האם זה גוף, מה נראה לכם? שילוב. שילוב. מה עוד עולה לכם? זה מולד, נרכש. זה בוודאי מתחיל ממוח, אבל יש תסמינים בגוף לכל דבר שמציף אותנו. אוקיי. מבחינה הורמונלית, מבחינה מחשבתית. זה גם נרכש, זאת אומרת, יש לפעמים, אתה רואה משפחות שלמות שהן דתיים יותר, וכאלה שהן עם חוסן נפשי, לפעמים זה משפחתי או קבוצתי. אז כל מה שאמרתם נכון, בעצם כל המערכת הנפשית שלנו נמצאת לנו במוח, היא בהחלט קשורה לתהליכים גנטיים מולדים, יש מרכיבים, תדמיינו לעצמכם מערכת חומרים, כן? יש לנו חומרים, אמרנו תשתיות, נכון? אז בתשתיות יש חומרים. החומרים האלה אחראים על התפיסה הרגשית שלנו של מצבים. יש לי חומר שנקרא נגיד סיכוך, אז הסיכוך הוא מרכך את זה. יש לי חומר שנקרא, עכשיו, מה עושה הסביבה והתורשה? מה שהם עושים לחומרים האלה, הם בעצם מאפשרים להם להתעצב כדי דפוס התנהלות שלי כלפי המערכת הנפשית שלי. עכשיו, מערכת הנפשית היא כמו שכבות. עכשיו, לא שכבות הגנה, משהו אחר, זה נושא בפני עצמו, מנגנוני הגנה. השכבות של הנפש הן בעצם השכבות הבריאות. תדמיינו את הנשמה שלנו ככדור, ואז יש לנו מה שמגן על הכדור הזה מסביב. עכשיו, ככל שהקירות האלה הם עבים, אבל עם זאת הם אלסטיים וגמישים, הם יכולים להתנוענע כמו פלסטלינה, אז הם בעצם, זאת המערכת הנפשית הבריאה. כי החומרים בעצם במוח מסונכרנים אחד עם השני, והתמהיל שביניהם הוא נכון. עכשיו ככה אתם מבינים למה אנשים לוקחים תרופות. למה? כי מה עושה התרופה? התרופה היא מייצרת של החומרים
ביניהם יהיה איזון, ואז המערכת שלה, אמרנו שכבות, נכון? השכבות יהיו יותר עבות, ולא כל דבר יפגוש ישר את הכדור. אז לכן הנפש שלנו היא בעצם משהו שאנחנו צריכים לדעת לתחזק אותו. פשוט לתחזק, כמו שאנחנו מתחזקים את הגוף, את הבריאות שלנו, כולנו יודעים שאנחנו צריכים לישון, לאכול, ללכת לשירותים, לנשום, אנחנו עושים את זה באופן טבעי. ככה אנחנו צריכים לייצר טבעיות לדאוג לנפש שלנו. לייצר לה יכולת אלסטית של גמישות. עכשיו, ככל שאנחנו עושים את זה בזמנים רגילים, בזמנים מורכבים, היכולת האלסטית הזאת באה לידי ביטוי בצורה יותר גבוהה. ודוגמה, מה ששרית שיתפה אותנו שהיא עשה, זה אחת הדוגמאות לאלסטיות של הנפש. כי מה שקורה בזמן שאני מתנתק מהמחשבות, מתנתק מכל מה שמדאיג אותי, אני מאבד את הקירות. בזמן הזה לא נכנס לי שום דבר שמייצר אצלי לחץ ומתח והסינפסות של נסגרות. הכל נפתח, כל מערכת הכבישים שלי פתוחה, הקירות של הנפש שווים, ואז כשמגיע לי אתגר, יש לי הרבה יותר הזדמנות להתמודד איתו בצורה יותר טובה. לכן מי שעושה ביום הליכות, מדיטציה, כל דבר כזה שקשור, סדנאות בנושא הזה, ויפאסנה, לא משנה מה, אפילו הליכה ביער, לצאת לים, להריח את הגשם, לראות את המים, הדברים האלה מאפשרים למוח שלנו לנקות ולהרגיש טוב יותר. וגם מעידים על זה גם אנשים שאחת מהשוות סיפרה לי שהיא טיפוס מאוד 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 שכלתני ומאוד ריאלי, וככה היא רואה בכלל את הדברים, באופן כללי, היא מקבלת מצויות כמו שהן. אז אמרתי לה שהמערכת שלה במוח של היכולת שלה, הנפשית שלה במוח שם, של הערוץ הזה שם, יש שם כביש כאילו ישיר לכל, קוראים לכביש הזה מורכבות, נוסעים בו רק ישר, אין שם פיתולים. אז אחד מהדברים שהיא כל כך, אפילו היא בזה שהיא מקבלת מצבים כמו שהם, אחד מהדברים שהיא פיתחה כדי לעזור לעצמה, זה איזשהו סוג של מנטרות שגורמות להגנה של הנפש שלה להישאר שפויה בתוך מצב של שפיות. זאת אומרת שאנחנו אחראים ליכולת הנפשית שלנו להיות בריאה יותר, אהבה יותר והרבה יותר גמישה ואלסטית, בעיקר ברגע שאנחנו דואגים לה ויוצרים מצבים מודעים מלכתחילה שמאפשרים לנו להרגיש טוב, להניח את המחשבות, לייצר זמן שהוא רק זמן שאני עושה לעצמי טוב, ומאפשר לחושים שלי לחוש ולהרגיש. אני מקווה שאיכשהו הבנתם את הכיוון הזה, כי זה מאוד חשוב. אז לא שמענו את מירב ואת ליאנה, ואת בת אל, אז בואו נעשה את זה מהר. קדימה. מירב, בואי תבחרי מספר. כן, בשמחה. אני אבחר 10. 10, אוקיי. בתקופה הזאת הבית שלי הוא? בתקופה הזאת הבית שלי הוא בהחלט מבצרי. אני מוצאת את עצמי הרבה פחות מבעבר יוצאת ממנו. גם כשאני יוצאת אז אני תמיד רוצה מהר לחזור. כמו כולנו, גם אני עוברת תקופה ממש לא פשוטה, זאת אומרת מאז הבן שלי היה תקופה ארוכה בעזה, ואז בכלל לא רציתי לצאת מהבית, וגם אם יצאתי הרגשתי נורא, זאת אומרת רק להיות בבית, הבית הגן עליי, הבית שמר עליי, הבית לא יודעת, כאילו עכשיו אני מתחילה לצאת קצת ככה מהבית ולהרגיש שאני יכולה קצת לשחרר, אבל בהחלט בתקופה האחרונה, תמיד הבית הוא מבצרי, אבל בתקופה האחרונה זה הפך להיות ממש ממש בולט בעוצמות חזקות, שאני ממש התקשיתי לצאת מהבית, עבודה ולחזור מהר, ממש באיזשהו צורך עמוק, לחזור ממש מהר הביתה. זה קשה, אבל
עכשיו אני מתחילה קצת ככה. תודה על השיתוף, וזה בהחלט. אוקיי, תודה. כל אחד מוצא איזושהי נחמה באיזושהי נקודה, וזאת סוג של נחמה, וטוב שיש לך אותה, ואת תראי שאת תיפרדי ממנה, אל תדאגי. זה לא יהיה רצח. את תנועי ואת תזוזי ואת תצאי מהבית ואת תעשי דברים שאת אוהבת. זה לוקח טיפה זמן, אבל כן, נכון, בהחלט. אני שמעתי בקול שלך את הביקורת הזאת על עצמך טיפה, למה הייתי צריכה להאחז, ואת זה רציתי להגיד לך. אל תפחדי, זה ישתנה, זה ישתנה. האחזות הזאת היא האחזות זמנית. היא לא האחזות עכשיו שמהיום זהו מרב, אין. לא, זה האחזות זמנית, זו תקופה מאתגרת, הילד לא נמצא, החוסר ודאות, הרצון שמשהו אחד שבתוך החיים נשאר ודאי, בואו נשמור עליו. זה איזושהי פרדיגמה מגנה, ולאט לאט גם היא תראה לך שאפשר גם עוד דרכים. תודה. באהבה, תודה לך מירב על השיתוף. אוקיי, עכשיו אנחנו נשמע את בת אל, איזה מספר את בוחרת? שלום לכולם, אני בוחרת מספר 1. רוצה לפתוח לנו את הספריה. אני לא רוצה לשמוע יותר, כי זה. אני לא הייתי רוצה לשמוע יותר, הותר לפרסום, מאוד מאוד קשה לי עם זה, עם הנקודה הזאת שלקום בבוקר ולשמוע עוד אחד ועוד אחד ועוד אפילו כמה, מאוד מאוד קשה לי עם זה. זה משהו שלא הייתי רוצה לשמוע. ליאנה האחרונה וחביבה, בואי תפתרי לך מספר. ליאנה, את איתנו? ליאנה, אנחנו קוראים לך, בואי תבחרי מספר. טוב, אני לא חושבת שהיא שומעת אותנו. אז תודה רבה לכם על השותפות, אני חושבת שהכרתם אחת את השנייה יותר טוב אחרי ליאנה, אנחנו קראנו לך. קראנו לך לבחור מספר. אז בואי ניתן לך הזדמנות אחרונה. סליחה, פשוט יש לי פה עבודות בבניין שהן כל כך חזקות שאני לא שומעת את זה. אוקיי, אז איזה מספר את רוצה? מספר, רגע, שנייה. מספר 19. 19. האם, תגידי מה זה מעורר אותך, וגם אם זה לא... איזה מספר יצא לי, רגע, אני אנסה להגביר את העוד פעם, את השנייה, את הכל פה. לא להסכים, לא להסכים זה. פה זה דבר קצת אישי, הייתי פחות מתחברת לזה, לדבר ככה בפורום. אבל... בסדר גמור. גם לא להסכים זה בסדר. יש כן מצבים יש לך... פה ושם איזה אותות, אני לא יכולה להסביר את זה, זה משהו, את יודעת, זה משהו כאילו מין תחושה כזאת פנימית לפעמים שזה... מרגישה שיש לך איזושהי אינטואיציה או איזושהי נקודה של רוח שאת יכולה להתחבר דרכה ולהרגיש שיש לך איזה מסר שאת יודעת מה את צריכה לעשות? כל פנימי. רגע שנייה, אני מנסה, כי פשוט בגלל העבודות שיש פה אני לא שומעת כל כך טוב. רק אגיד לכם שהרבה פעמים אנחנו מתייחסים לה, אני יודעת ששומרים עליי מלמעלה או בכלל, על הנושא של שמירה והגנה, כמשהו דתי, אבל זה לא. רוח זה לא קשור לדת. לא, סליחה, אני לא התכוונתי למשהו. אני רק אומרת לך בגדול, ואני רוצה להגיד בגדול. כן, לא, זה מה שאמרתי, שלפעמים יש את התחושה הפנימית כזאת, שכן יש משהו שלזה התכוונתי, כן. אוקיי, אז אני לא יודעת כל אחד איך הוא קורא לזה, אבל אני אומרת תמיד גם למטופלים שלי. גם, לא משנה במה אתה מאמין, תאמין בתפוח גם. העיקר שיהיה לך עוד משהו, עוד מקור, כוח שאתה יכול, כי זה בעצם אמונה, אני רוצה להפריד אותה מדת, זה אחד ממקורות הכוח
שיש לאדם. אמונה בהקשר של תקווה, אמונה שדברים יכולים להסתדר, אמונה זה חלק מהתשתית של האדם, בכדי שהוא יוכל להתקדם, כי אחרת בסופו של דבר אין לנו סיבה לקום בבוקר. למה האדם זורק תינוק? בדיוק. אם אני לא הייתי, אני לא זורקת, כן? אתה עושה לתינוק ככה ואתה מאמין שהוא יחזור. למה אנחנו ישנים? אתם יודעים למה יש הפרעות שינה? כי אנחנו מפחדים שאולי יש אנשים שיש להם חרדות והפרעות שינה, שאולי הם לא יקומו, או שהם לא יכולים לשחרר, כי הם צריכים להישאר בשליטה כל הזמן. אז היכולת שלנו לישון, היא היכולת שלנו לשחרר, ואיך אנחנו משחררים? אנחנו סומכים על הגוף שלנו, על כל המערכת שלנו, שאנחנו בסופו של דבר נוכל לקום בבוקר. אז לכן כל אחד לפי האמונה שלו, איך הוא מתייחס לזה, ולכן יש לזה קשר מאוד מאוד גדול. עכשיו ענת רצתה לשאול איזו שאלה, נתייחס אליה, ואז אני אתייחס לכם, החימום לקח לנו ארוך, אבל אני כן רוצה לתת לכם רק את המתודה הקצרה הזאת, ונסגור את המפגש שלנו. כן. האמת שהייתה לי שאלה, זה היה בדיוק על הטיימינג שאת דיברת שמה, הרי את ההשתלמות הזאת של חוסן בשפה, אני מאמינה שלא הגו אותה ב5 לאוקטובר או ב6 לאוקטובר, זאת אומרת זה משהו שנשען על השנים של הקורונה. כשדיברנו על לחזור לשגרה, אנחנו בעצם, כשקרתה הקורונה אז אמרו, יש את העולם שלפני הקורונה והעולם שאחרי הקורונה, ופילוסופים התחילו לחקור את הדבר הזה. בעצם כל פעם לומדים שגרה חדשה, זאת אומרת אין שגרה. שגרה זה משהו שאנחנו מייצרים. והייתי סקרנית, בעצם ההשתלמות הזאת היא בנויה אם בכלל בנו אותה לפתח חוסן נפשי, שאנחנו מכירים אותו עוד מהתקופות שהיינו חסרי אונים ומתוסכלים בקורונה, במקומות האלה שהיינו צריכים ללמוד בבית. אני לא יודעת מה זה ההשתלמות הגדולה, אני לא מכירה את התכנים שמלמדים אתכם בהשתלמות הגדולה. אני מכירה את מה שאני הגעתי לפה. אני אפילו לא ידעתי שקוראים לזה שפה, אני מאמינה שזה בעצם ההשתלמות שלכם נקראת, מחזקים את החוסן, אני רואה פה לפי הנוכחות, מחזקים את החוסן שפתי ורגשי לכיתות ב' ג'. תראה, אני מאמינה מאוד מאוד שבסופו של דבר... זה נכון להכל, עכשיו בעיקר במצבנו, אבל אני אומרת... כשאני מדברת על זה, אני באמת מדברת, אני לא צריכה את הקורונה כדי לדבר על מצבי משבר, ואני באמת הרבה שנים מתעסקת בחוסן באזור שאני גרה, ואצלנו זה מתמיד, אז זאת אומרת שזה משהו שאנחנו מכירים אותו, ודווקא הניסיון הזה שיש לנו בתחום הזה מאוד עוזר עכשיו, להסביר ולתת את המענים במקומות האלה. אני כן יכולה להגיד לך שבתקופת הקורונה עשיתי מחקר עם אמהות על הנושא של בניית קוהרנטיות, ופיתחתי איזשהו מודל שבאמת עזר מאוד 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 למשפחות, לבוא ולייצר איך מתנהלים בתוך מצב שהוא משברי, בתוך בית. כי הבית הפך להיות בית ספר, והבית ספר הוא לא בית ספר, אז בעצם איך הם מתנהלים. ואם תרצו, אני אשים לכם גם אחר כך את המאמר בצ'אט, ותוכלו ליהנות ממנו. וגם בבית ספר להשתמש בו להורים, או להציג למנהלת, או את המסקנות שיש שם, שיעזרו לכם, גם כשאתם צריכים לבקש את ההתייחסות הנכונה ללימודים, כי זה קצת, לי זה מאוד מפריע, אני מלווה בתי ספר בתהליכים הרגשיים, ואני רואה שזה מאוד קשה, כאילו מאוד נקראים, מאוד מתוסכלים, מהמקום הזה שמצד אחד מבינים שהיה אירועים, היה קשיים, אבל בסוף בלמידה כביכול חוזרים לאותה נקודה. וזה פער כזה שלא... הזכרת את המשרד, אני רק אומרת, הזכרת את המשרד בתחילת הדברים שלך, זה באמת יד ימין לא עובדת עם יד שמאל, בגלל שמצד אחד אנחנו כולנו פה מורות לשפה, או היינו, אנחנו באיזושהי נקודה זה, מצד אחד אומרים לנו הערכה רכה והכלה, ומצד שני חוזרים ליעדים הרגילים. אז זה בעצם, בסופו של דבר מורה באמת עם ניסיון ועם ביטחון, היא בארבע קירות שלה,
לומדת את הכיתה ועושה את מה שהיא רואה הכי נכון והכי טוב והכי מקדם כל תלמיד, אבל אי אפשר להגיד את שני הדברים, אי אפשר להגיד הערכה רכה ולא להגיד אפילו מה זה הערכה רכה, ואז להגיד ותתכוננו למיצב, אז בסדר. להגיד להערכה רכה, זה אוקסימורון. זה פשוט צריך להחליט, ממש אוקסימורון. זה כאילו, צריך להחליט מה, אוקיי, יש מושג שנקרא הערכה רכה, אנחנו משתמשים בו למשל בפקולטה למדעי הבריאות, כן? זה אחד זה משהו שפיתחנו אותו עכשיו כדי להעריך רופאים, לא רק מהציונים, אלא גם מחשיבה, מתפיסה, מקשירויות, אבל כדי לעשות את זה צריך להציב קריטריונים מאוד מאוד ברורים, מה אנחנו מעריכים בהערכה רכה. אבל אני למדתי משהו עם הזמן, שמהשטח תבוא הגאולה, כמו שקרה בשביעי לעשירי. בסוף מי עשה את רוב הדברים? זה אנחנו, האזרחים. אז אני אומרת, מורה שהוא, כמו שאמרת, שהוא גם בטוח בעצמו וגם הוא אפילו טיפה יודע קצת הדרך, אל תחכו שמלמעלה יגידו לכם את הדברים. תיצרו אתם, תכתבו את זה אתם, תתחילו ואז תראו את זה כצורת נתונים, הדברים השתנו ובאמת יקרו בצורה שונה. זה דברים שאפשר לעשות אותם, רק הכוח רצון צריך לבוא מלמטה, ולא לחכות שמישהו מלמעלה יבוא ויגיד לי, טוב, תשנה את זה, טוב, תעשה את זה אחרת. כנראה שזה לא יקרה, אנחנו מבינים את הנפשות הפועלות. אוקיי, אז תודה, ענת. אני רוצה לשתף. בשמחה, מי מדברת? מדברת אורלי נחום, אני קצת עם מצלמה סגורה, כי אני קצת לא מרגישה טוב, אבל אני בכל זאת רוצה לשתף. אתמול, אני מקווה שאתם שומעים אותי, אני קצת צרודה. אתמול קיבלתי לכיתתי תלמיד מהעוטף, ובפעם הראשונה אני ראיתי ממש לנגד עיניי את ההבדל בין ילד מהעוטף ובין ילד, אני גרה בעיר אשדוד, מעירנו, מעיר אשדוד, אנחנו לא מהעוטף, אמנם אנחנו חטפנו אמנם גם לא מעט, אבל לא מהעוטף, וראיתי את השינויים בין הפחדים שדיברו פה, החששות, החוסר ביטחון, החוסר יציבות של אותו ילד לעומת הילד מכיתתנו. היום למשל היה לנו תרגיל ביטחון, ואמרתי לעצמי בטוח שהילד הזה מהעוטף הכי פחות ייבהל כי הוא מורגל, ומי שהכי נבהל ונכנס ללחץ ולטראומה ולחששות ולפחדים זה דווקא הילד מהעוטף, שהוא כל כך נבהל וחשש ופחד ולא ידע מה לעשות עם עצמו והיה כל כך מבוהל שזה היה מפליא לראות את זה, לעומת הילדים בכיתה ב' שהם באמת נכנסו באופן מתורגל לממד והבינו וידעו, וזה בעצם ככה נתן לנו איזושהי אינדיקציה, איזושהי נקודה איפה אנחנו, גם ילדים מהעוטף, וכמה זה משפיע על המעגל שלהם, גם מעגל הדאגה, גם ההשפעה ובכלל אורח החיים. אני רק רוצה להתייחס, אל תשכחי שהילדים שלנו מתורגלים בתרגילים, לא במציאות. אולי פעם אחת היה מקרה שזה היה גם בשעת צהרון, שהייתה פה אזעקה בזמן שהם היו בבית הספר, אבל בגדול הם מתורגלים כולם לתרגילים, עוד תרגיל צבע אדום, תרגיל צבע אדום. הילד הזה באופן ספציפי חי את זה, זה אורח החיים שלו, הוא חי את זה. נכון, אבל גם אנחנו בעיר אשדוד, גם אנחנו בעיר אשדוד, בתי ספר מוכנים באופן מלא. עדיין יש להם את ההזעקות כל הזמן. אני אומרת, גם אנחנו בעיר אשדוד מתורגלים לזה, והרוב באמת היה במעגל הביתי שלנו, אבל גם אותו ילד... שומעים אותי? מה השם שלך? השם שלי אורלי. אורלי, אז רגע אורלי, בואי נעצור רגע את הדיון, אנחנו צריכים להספיק, אני רק אסגור אותו במשפט, אנחנו לא עסוקים פה בהשוואות, הנקודה שהיא באה להעיר את תשומת הלב זה ההבדלים, וודאי שההבדלים הם מאוד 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 גדולים, מסיבה פשוטה, הילד הזה חווה טראומה, וברגע שהמציאות הזאת חוזרת באיזושהי נקודה, לא משנה מה, אפילו סוגיה של נעל של דומה למחבל, או ריח שמזכיר,
או כל דבר כזה או אחר, הוא חווה את הטראומה מחדש, ולכן הוא נכון, צריך כלים להתמודד איתם ללא ולטפל ספק. אותם. ועוד דבר אני אגיד, אתה יכול להתמודד עם זה בתוך האזור הבטוח שלך. זאת אומרת, קרו שתי מקרים, וקצת מירב דיברה על אזור בטוח, הבית שלה. קרו שתי דברים שערערו את היכולת הביטחון. אחד, אתה לא יכול להיות בבית שלך, אתה לא יכול להישאר בעוטף, והדבר השני, אתה עברת טראומה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, אני צריך לייצר עכשיו אזור ביטחון חדש, לסמוך על סביבה חדשה, להאמין שהדבר שמה שחוויתי הוא לא קשור להרגע, לנתק את החרדה מהמציאות העכשווית, זה אתגר מאוד גדול, וזה הריפוי שצריך בעצם לעבור, ולכן התגובה הזאת היא תגובה מאוד טבעית, צריך לצפות אותה מכל דבר שיקרה, אפילו שיהיה רוח, אפילו שריקה, אפילו מישהו מצלצל בפעמון. אחד מהדברים שאנחנו הכנסנו בבית, אין לצלצל בפעמון. כי כשהיו לנו המחבלים, אחד מהדברים שהם עשו, צלצלו בפעמון. אין כזה דבר היום אצלנו לצלצל בפעמון. הטראומה היא בכל פיפס דק שהוא, ולכן יש, ככל שאתה מודע יותר, ושיש לך כוחות וכלים, אני לא יודעת מאיפה הבית שלו ומה התהליכים שהוא עושה, אבל לכן צריך להבין מה זה טראומה. טראומה היא נחווית בכל חלק וחלק שקרה באותו אירוע, אפילו הטריגרים יכולים להיראות מנותקים מהמציאות, קל וחומר טריגר שהוא כזה ישיר לאותו אירוע. אוקיי, אז מה זה בעצם מעגל ההשפעה ומעגל הדאגה, ולמה אנחנו קוראים לזה שאנחנו בוחרים להימצא במעגל? אז כמו שדיברנו קודם, דיברנו על הנפש, דיברנו על המורכבות, דיברנו על החלקים של השפה, עכשיו אנחנו ניגע בחלק של דפוס התנהגות שלנו. דפוס ההתנהגות שלנו באופן טבעי, אני ממש מציעה לכם אפילו לרשום את זה, כי זה מאוד מאוד חזק, דפוס ההתנהגות שלנו באופן טבעי הוא דפוס יותר דאגני. ולמה? למה הדפוס הטבעי הולך למקום יותר של דאגה ומתח ולחץ וחרדה? יש שתי סיבות לזה. הסיבה הראשונה מתייחסת שככה האדם נברא. האדם בטבע האנושי שלו, הוא נברא באיזושהי נקודת מוצא, שהשליטה היא צריכה להיות בידיים שלו, הוא שולט בכדור הארץ, הוא ממוקם עליו, כוח הכבידה למטה, ולכן ברגע שמשהו מזיז אותו מאזור השליטה שלו, אוטומטית כל הזמן האדם, מה אנחנו עושים כל הזמן? חרדים לעבודה שלנו, לשלומנו, לבריאות שלנו, וכל הזמן רוצים להיות שהכל בסדר, לדאוג שהכל בסדר. האדם הכי פרימיטיבי, מה הוא? שורד. ומה זה שורד? דואג לקיום שלו. ולכן ההכרה בזה שאנחנו קודם כל שורדים, קודם כל נמצאים באיזושהי נקודת דאגה מסוימת, היא מאוד חשובה. מה משפיע, מה עושה הבדל? לי תגיד לי, מה פתאום, אני בכלל בן אדם דאגן, אני אופטימיסטית מושבעת. ומורן תגיד, לא, אני גם לפעמים לחוצה, אבל אני יודעת להזיז את המחשבות שלי. אז מה עושה את נקודת ההבדל? שזו בעצם תורשה וסביבה. התורשה והסביבה היא מאפשרת לנו למנן את כמות הדאגה והלחץ והמתח שבה אנחנו משפעים בחיינו. ומה זה סביבה? זה המתודות והיכולות והמיומנויות שאנחנו לומדים כדי לנוע בתוך המרחב ולייצר יותר ויותר יכולת גבוהה שלנו, לא בשליטה על המצב, אלא בנהילות המצב, בהתנהלות המצב, בבחירת המצב. אז עכשיו אני רוצה לתת לכם תרגיל, תיקחו דף, ותציירו לעצמכם שני עיגולים, לא אחד בתוך השני, אלא שני עיגולים נפרדים. בעיגול אחד, תשפכו לתוכו את כל הדאגות שיש לכם, ממש, את כל הדאגות. ובעיגול השני, את פעולות שאני עושה, או אתם יכולים אפילו לא רק פעולות, אלא מחשבות, איזשהו כוונות
שאני עושה כדי להשפיע על הדאגות שלי. לדוגמה, אני מאוד מאוד דואגת לאבא שלי שהוא עבר אירוע מוחי. מה הפעולות שאני עושה סביב הדאגה הזאת? אני לוקחת אותו לפיזיותרפיה, אני מתקשרת לרופא נורולוג מומחה לבחון האם אנחנו בדרך הנכונה. אני עושה כל מיני פעולות שבעצם מה הן עושות, תסתכלו על העיגול הזה מצד ימין, אני בעצם מקטינה את הדאגה שלי ומייצרת השפעה יותר ויותר גדולה. עכשיו, כמו שאתם יודעים, מי שאימא פה, מהרגע שהתינוק יוצא מהרחם, נולד איתו עוד ילד, ולילד הזה, הסמוי הזה, קוראים לו דאגה. לאימא יש נקיפות מצפון מעצם היותה אימא. לא סתם היה צריך להמציא תיאוריה שנקראת אימא טובה דייה, כן? ההבנה הזאת שהדאגה היא מעצם זה שאני עכשיו בתוך התפקיד הזה, היא מאוד מאוד חשובה, כי אז אני אעשה פעולות שיעזרו לי לנוע בתוך התפקיד הזה ולא להישאב לדאגות שלי. אז בואו נראה איזה השפעות אני עושה סביב הדאגות. קדימה, כולם נצייר את העיגולים. אנחנו נשמע מי שירצה לשתף ונחדד את ההשפעות. ואני אגיד לכם שעוד אנחנו לא ניגע בכלים האלה, אבל זה בעצם אחד מהכלים ליצירת מעגל, להרחיב את מעגל ההשפעה, לא רק ליצירה שלו, אלא להרחיב אותו, שזה נקרא עשן דק, שזה בעצם העצירה שדיברנו עליה, שמתייחסת לנושא של כל מה שקשור למדיטציה, לריקוד, לחיבור לגוף, הנושא של שרירים. מה זה שרירים? שרירים זה כושר, זה היכולת שלי לייצר לא כושר רק פיזי, אלא כושר נפשי. זאת אומרת, היכולת שלי לייצר ממש שרירים שמייצרים לי את קו ההגנה הראשוני, לפני שאני בכלל מגיב לכל סיטואציה שהיא סיטואציה מורכבת. יש לי שריר שקוראים לו שריר הסבלנות, יש לי שריר שקוראים לו שריר האמפתיה, יש לי שריר שקוראים לו האופטימיות. השרירים האלה הם שרירי נפש, שבעצם מאפשרים לי להרחיב את מעגל ההשפעה שלי. נשימות, עשינו את זה בהתחלה, דיבור פנימי. כמה אתם מדברים דיבור פנימי ביום? מה אתם אומרים? אפשר להגיד כל הזמן אדם דבר דוד במסרי אני, כל הזמן אני. כל הזמן אני מחשב את המסלול מחדש, במקרה ואני נתקל בבעיה. הבנתי, זאת אומרת, אתה אומר, הדיבור הפנימי שלי בעיקר מתייחס לאתגרים, או האם יש לי דיבור פנימי? סתם, וואלה, איזה תותח אני היום, איזה קשוב הייתי היום בזום, שהיה לי מלא טרדות. לא, זה לא קורה לי כל כך. לא קורה לך, אז יאללה. הוצאתי אותך עם כמה שיעורים. בעיקר להגיד לעצמי, עשיתי כמיטב יכולתי. אמא טובה דייה, זאת אומרת, גם כשיש לי את זה ואת זה, אני לא אהיה 100%, אבל אני תמיד מסתכלת קדימה, מה אני יכולה לעשות עוד. להתחבר לקדימה. אחד הדברים הכי מדאיגים זה הדברים שאין לי פתרונות אליהם. נכון, אבל רגע עוד, אם ציירת את שני המעגלים, אתה עוד שנייה תגלה שיש לנו אפילו פתרונות. גם אם זה לא פתרון שיפתור את זה ב100%, אבל יש לנו איזושהי השפעה, שהיא השפעה תמיד, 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 רק אנחנו מתייחסים תמיד לסוף. אתמול העברתי סדנה, גם עם מעגל הדאגה למעגל ההשפעה, ומישהי אמרה בקבוצה שהיא לא בזוגיות, ושהיא רוצה זוגיות. אז אוקיי, אז במעגל, זה היה הדאגה שלה שהיא לבד, וזה לא פשוט במלחמה וכו', ואז היא כתבה שם במעגל ההשפעה, שאלתי אותה מה את עושה בשביל זה, אז היא אמרה, אני יוצאת לדייט. אוקיי, ומה עוד? אז היא אמרה, איך אני אכיר אותו? אני אומרת לאנשים שיכירו לי, ודייטים התייחסה רק לפעולות הספציפיות שקשורות לזה שהיא רוצה להכיר. ואז אמרתי לה, את יודעת, את מי את רוצה שיכירו? מי זה הבן אדם הזה שאת רוצה שיכירו? מה את רוצה שיכירו בך? אפילו שאת הולכת לרקוד עכשיו סלסה, או לא יודעת מה, את הולכת עכשיו למסעדה עם חברה,
את יושבת פעם בשבוע, הולכת לסדנה כדי לתת לעצמך כוח. את משפיעה בהשפעה שאולי היא לא נראית לך ישירה, אבל היא השפעה ישירה ליכולת שלך למצוא את הזוגיות שלך. למה? כי את הופכת להיות בן אדם רגוע יותר, טוב יותר, תזמני לך גברים יותר נכונים, את לא תצאי למיליון דייטים ותכירי הרבה צפרדעים, יהיה לך יותר יכולת להיות באיזשהו סנכרון פנימי. ובדיוק דוד על הנקודה הזאת אני אומרת גם לך. נכון שיכול להיות שעכשיו אתה רואה איזשהו בעיות, שהפתרון, נכון, היא לא רואה פתרון ישיר שעכשיו היא בזוגיות, אבל, שנייה, אבל עצם היכולת שלי לבחור בפתרונות, בהשפעות, שההשפעות הללו הן מיטיבות בסופו של דבר עם התהליך כדי להגיע לפתרון, זה 3/4 הפתרון. כן, לפעמים מונעים ממך, למשל אני אגיד לך, כן, דאגה שנמצאת לך במעגל, כן. לפני שבוע יש לי תלמיד שאני מכיר אותו מאז כיתה א', הוא עכשיו בכיתה ה', ואני מכיר את כל המשפחה, היו לו גם אחים יותר גדולים שהם כבר בכיתות גבוהות, ו... והמורה שלו המחנכת, אני המורה לעולים, אז הוא עולה ותיק כבר, אז טיפלתי במשפחה הזאת, הם היו אפילו אצלי פעם בסעודת שבת וכל זה. מזרזת אותך דוד להגיע לבעיה, כן, כן. הבעיה היא שהוא בא יש שתי בנות שראו אותו מחוץ לבית הספר מעשן. אוקיי. ואחר כך גם שמועות שהגיעו מה הדאגה? מעגל הדאגה, מה הדאגה? הוא ילד מוכה, האבא מכה אותו. יש לי תלמיד שהילד הזה מוכה. אוקיי, זאת הדאגה. להגדיר דאגה. זאת הדאגה? ואני לא יכול לעשות כמעט כלום למענו, זאת אומרת, אנחנו... אתה טועה לחלוטין. לא, פנינו לרווחה רגע, דוד, אני לא אכנס לסיפור. אבל עוד לא פתחתי את הבעיה, בינתיים הוא חוזר הביתה, והוא הוא תחת... ההורים התגרשו לפני חצי שנה, והוא נמצא בחזקת האבא. מה? שלום. כן, דוד, תקשיב. זה לא הקונטקסט הנכון לפתוח את כל הסיפור. ברור. אז רגע. רק כאילו דאגה לא, יש לך השפעה מאוד גדולה בדאגה. אתה חושב שלא. זאת הטעות. וזאת ליבת הטעות שלנו. שאנחנו חושבים שאפילו השפעה על זה שהחטופים יחזרו, יש לנו השפעה. נכון שהיא לא אותה כמות השפעה, כמו שעכשיו יש לי השפעה שאין לי בבית מוצרי יסוד ואני צריכה ללכת לסופר ואני אקנה, הבעיה תיפטר. אוקיי? אני קודם כל רוצה ללמד אתכם, את כולכם, בזכות מה שדוד הביא, לא להיכנס לסיפור. כשאתם רוצים לרשום את הדאגות, תרשמו אותם ככותרת. כי כשאנחנו נכנסים לסיפור, אנחנו חווים אותו מחדש, ועוד פעם, והילד הזה, כותרת. עכשיו, הכותרת, ילד שאנחנו חושדים או יודעים שהוא מוכה, ואני המורה שלו ואכפת לי ממנו. אוקיי? מתי חשכו עיניי? כשהוא הראה לי את הסימנים על הגוף. אוקיי, והוא הראה לי גם סימנים על הגוף. אז עכשיו אני הולכת למעגל, זה דאגה שלי, היא דאגה מורכבת, אפילו הייתי שמה, אני גם עושה אחוזים לכל דאגה, כדי לדעת בדיוק כמה השפעות יש לי לכל דבר. ואני הולכת למעגל ההשפעה, ואני אומר לעצמי מה הדבר הראשון שאני עושה. קודם כל אני דיווחתי לרווחה. דבר שני, אני שולח כוונה לילד, שיהיה לו כוחות להגן על עצמו, שברגע שהוא סיפר, אז הוא יודע שאני בשבילו מקום בטוח, והיום כבר זה לא סוד כמו שזה היה קודם. היום הוא יודע, אחד מהדברים שאני יכול להשפיע עליו, שאני יכול ללמד אותו להגן על עצמו. גם אם אני עוד לא גרמתי לזה שהוא יצא מהבית, אני יכול ללמד אותו להגן על עצמו. כי הרי תוקף מזהה קורבן. וברגע שהילד מפסיק להיות קורבן, אז התוקף מפסיק לתקוף. זה אחד מחוקי היסוד בתהליך של אלימות. כן? וכל אחד יכול להיות קורבן, אל תחשבו שקורבן זה משהו
רק למישהו מסוים. ולכן הלמידה הזאת של לא להיות קורבן, זה ממש שיעור. אז יש לי השפעה בללמד אותו ואת כל התלמידים שלי לא להיות קורבניים. יש לי את היכולת הזאת להמשיך ולהשפיע על המשפחה בדרכים עקיפות. יש לי יכולת להמשיך ולדווח על הרווחה עד שהוא ייפטר. נכון שעכשיו אני לא רואה את הפתרון המיידי שאליו אני מייחל, אבל אני עושה עוד הרבה, אני מפנה את הילד לטיפול. יש עוד המון המון פעולות שאני עושה עד, אני מערב, יש כל מיני גורמים שקשורים לעמותות שמטפלות באלימות במשפחה, ואני מחבר אותם לילד לאט לאט, למשל באישור האמא, נגיד אם האמא כן משתפת פעולה, או בית הספר, יועצת בית הספר דואגת, או פסיכולוגית בית הספר דואגת לחבר. ונכון שבחלקת האלוהים הקטנה שלי, אני אולי לא אקח את הילד הזה לאימוץ, אולי כן, אבל אני בסופו של דבר עשיתי ככל יכולתי, כדי להשפיע על הפתרון האידיאלי שאני רואה לנכון. וכמו שיש לנו את העוגן של האמא טובה דייה, ככה יהיה לנו את העוגן של אני בתוך מעגל ההשפעה שלי, עושה את כל האפשרויות כדי להשפיע על הפתרון. עכשיו, מה זה יכולת שריר הסבלנות בסיפור הזה? הוא היכולת שלי לסמוך, ממש, לסמוך על זה, שגם אם אני לא רואה את הפתרון באופן המיידי שלו, הפתרון יקרה. ורק מי שמצליח להחזיק את זה, להחזיק את התובנה הזאת, בסופו של דבר התנועה במעגל הדאגה הולכת ונהיית קטנה. אבל אם אנחנו רוצים פתרון מיידי, שאנחנו, אחרי שעשינו פעולה מסוימת, מיד אנחנו נרצה לראות את התוצאה, אנחנו הרבה פעמים מגדילים את הדאגה, כי אנחנו לא רואים, כי הפתרון המיידי לא יגיע מיד. זה לא אומר שעכשיו, אחרי שיצאת עם 3 גברים, הם בדיוק מצאת את בחיר ליבך והתחתן. לא, זה לא אומר שנרשמת עכשיו לאפליקציית היכרויות, אז הנה היא בדיוק עם הבחורה שסיפרתי לכם עם הדאגה שלה. אז לכן, ההבנה הזאת היא הבנה מאוד שמאפשרת לי לייצר השפעה גדולה יותר. וההתמקדות בפעולות, לא בדאגה שאני לא יכול להשפיע עליו, אלא אני אומר אמירה אחרת לגמרי, הנרטיב שלי הוא אחר. אני זיהיתי פה ילד במצוקה, ועשיתי הרבה דברים כדי לעזור לו. הוא עדיין לא יצא מהמצוקה, אבל עשיתי הרבה דברים לעזור לו. איך הסיפור נשמע אחרת? לא, כרגע בתוך הגל, כמו שאומרים, זה קשה יותר. אחר כך, שנצא מהגל, כמובן שזה יהיה קל יותר. נכון, אבל אני רוצה ללמד אותך, דוד, גם בתוך הגל, לשחות, ולא לחכות רק שהגל ייגמר. אני ממש שולחת לך את התובנה הזאת, עם כוונה גדולה, ואני מאוד מקווה שהיא תגיע עד אליך. אוקיי, אז אנחנו נסיים בשיר שאני חושבת שתהיה לכם השראה גדולה להמשך הדרך, של מיקה בן שאול, ונעשה נוכחות, וניפרדה לשלומות ולשלום. נכון שאחרי הסערה, וצמחים צצים מכל עבר, ופרפרים חגים בין השיחים, ומן העצים נשמעת שירה. אבל תוך כדי הסערה יורד הגשם, ואנחנו לא מדברים מספיק על כמה הדמעות האלה מנביטות אותנו והופכות אותנו בעצמנו לשדות שלמים של למידה. אז זוהי בעצם התפילה שלנו והכוונה שלנו, זה שהשדות השלמים של הכאב ושל האתגר יהפכו לשדות של למידה, התפתחות וצמיחה, כדי להגיע לתנועה רגשית טובה יותר, עם יכולת עוצמה גבוהה יותר. אז אני מאחלת לכם שתמשיכו ככה, והיה לי לעונג